שלום לכולם, אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא פרק 5, מתחילים וגם בעזרת השם מסיימים. עכשיו נשנן את משנה א', נסביר אותה, וגם בסרטון הזה נשנן משנה ב' ונסביר אותה. בואו נתחיל. אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש. חסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת ומתפללים כדי שיכוונו את ליבם למקום. אפילו המלך שואל בשלמה לא ישיבנו, ואפילו נחש כערוך על עקבו לא יפסיק. ויש לנו פה כמה הלכות שבעיקר מדברות על הכוונה בתפילה. בואו נתחיל. אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש. כובד ראש, כמו שאפשר לראות בפירוש קו ונקי שלמטה, כובד ראש זה מורא, יראת שמיים, ריכוז, רצינות. זה הכוונה שהראש כבד, מישהו שהוא ברצינות, זה נקרא שהוא בכובד ראש. הראש שלו כאילו כבד, הוא לא מאפשר לו להתנועע ימינה שמאלה ולזה כמו בן אדם שצוחק. בן אדם שצוחק, אז הראש שלו ככה בפעילות יתר וזה נקרא קלות ראש. כן, זה כאילו הראש שלו קל הראש להתנועע. כובד ראש זה בן אדם רציני, כאילו הראש שלו קשה לו לזוז. אז זה תפילה, כיוון שבכבוד המעמד, אז זה צריך כובד ראש, צריך רצינות, מורא, יראת שמיים. אז זה לומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש. לא רק זה, חסידים הראשונים זה הכוונה, כלומר הגדולי עולם, זאת הכוונה של חסידים הראשונים. זה אנשים כמו משה רבנו, יהושע בן נון, זאת הכוונה פה. חסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת, כן, הכוונה גדולי העולם איך הם מתפללים, שוהים שעה אחת ומתפללים. כלומר לפני שמתפללים הם מחכים שעה זה יכול להיות איזשהו פרק זמן, זה לא חייב להיות שעה זמנית ממש, שעה שלמה. מחכים פרק זמן כדי להתרכז, ורק אחר כך מתפללים, כדי שיכוונו את ליבם למקום. המקום זה הקדוש ברוך הוא, השם, אז כדי שיוכלו לכוון להשם, את ליבם להשם כמו שצריך, הם היו מחכים פרק זמן לפני. לא נכנסים לבית הכנסת וישר מתפללים. יפה. אפילו המלך שואל בשלמה לא ישיבנו, כלומר בן אדם צריך לא להפסיק בתפילה לשום דבר, ואפילו מלך שואל בשלמה אסור להשיב לו שלום. זה שונה מקריאת שמע שראינו ששואל מפני הכבוד ומשיב, שואל מפני היראה ומשיב, ראינו את כל ההלכות, מתי מותר מתי אסור. פה כל תפילת עמידה, כל תפילת 18 אסור להשיב שלום ואפילו למלך. הכוונה למלך יהודי, כי מלך יהודי שרואה שבן אדם לא מחזיר לו שלום כי הוא באמצע תפילה, אין פה סכנה. אבל מלך גוי לא יבין את זה, ויש בזה סכנת נפשות, לכן במלך גוי יפסיק ויגיד לו שלום. ואפילו נחש כרוך על עקבו לא יפסיק. כן, אפילו אם נחש, בן אדם מרגיש שנחש מתחיל להצמד על העקב שלו ומתחיל ללפף אותו, לא יפסיק. כמובן, הכוונה לנחש לא ארסי. כן? נחש הוא לא ארסי, ואז יכול להיות מקסימום קצת כואב. אבל לא יהיה פה סכנת נפשות, אבל אם יש סכנת נפשות בוודאי שיפסיק. יפה. אבל אנחנו רואים פה עד כמה חשוב הריכוז בתפילה ועד כמה אסור להפסיק בה. יפה. בואו נעבור משנה ב'. מזכירים גבורות גשמים בתחיית המתים ושואלים הגשמים בברכת השנים והבדלה בכונן הדת. רבי עקיבא אומר אומרה ברכה רביעית בפני עצמה, רבי אליעזר אומר בהודעה. אז בואו נראה פה במשנה שלנו 3 הוספות שמוסיפים בזמנים מסוימים בתפילה, וכל אחת המשנה אומרת מתי מוסיפים אותה. נתחיל מגבורות גשמים. גבורות גשמים זה ממש מתאים לנו, לפני 3 ימים התחלנו את זה. מזכירים גבורות גשמים, הכוונה משיב הרוח מוריד הגשם. למה קוראים לזה גבורות גשמים? כי מזכירים פה את השבח של הקדוש ברוך הוא, עד כמה הקדוש ברוך הוא גיבור ועד כמה כוחו גדול, עד שהוא משיב רוח, כן? עד שהוא משיב רוח, משיב זה מלשון גורם לה לנשוב, כן? כאילו חסר פה נון במילה. מנשיב את הרוח, ככה צריך להיות. משיב הרוח, כן, הוא גורם לרוח לשוב, כן, רוחות חזקות, לגורם להם לשוב צריך הרבה כוח. ומוריד הגשם, שגם זה צריך הרבה כוח. אז זה שבחים של הקדוש ברוך הוא, שהוא משיב הרוח ומוריד הגשם. זה מזכירים גבורות גשמים. מתי מזכירים את זה? בתחיית המתים. שבברכת תחיית המתים מזכירים את כל גבורותיו, כן, מזכירים הרבה מגבורותיו של הקדוש ברוך הוא. אתה גיבור לעולם השם, מחיה מתים, סומך נופלים, רופא חולים, מתיר אסורים, וגם משיב הרוח ומוריד הגשם. כן, כי תחיית המתים זה המקום להזכיר את גבורותיו של הקדוש ברוך הוא, לכן מזכירים משיב הרוח ומוריד הגשם בתחיית המתים.
ושואלים הגשמים. לשאול את הגשמים זה לבקש, ותן טל ומטר לברכה, כן? לבקש שירד גשם, תן טל ומטר לברכה, זה מבקשים בברכת השנים. ברכת השנים זה ברכנו השם אלוקינו, או ברך עלינו השם אלוקינו את השנה הזאת. זה ברכת השנים, כלומר ברכה שיהיה יבול טוב, שיהיה גשמים טובים, אז גם ברכת ותן טל ומטר זה בברכת השנים. והבדלה בכונן הדעת. עכשיו על ההבדלה יש לנו 3 דעות. קודם כל, מה זה הבדלה? במוצאי שבת וימים טובים מוסיפים בתפילה קטע של הבדלה. אתה חוננתנו השם אלוקינו, אתה חוננתנו השם אלוקינו חוכמה ודעת, כן? להבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל ובין ששת ימים ובדיוק בשביל ששת ימי המעשה, כשם שמבדל וכשם שנתת לנו כוח להבדיל בין כל הדברים האלה, בין קודש לחול, בין טמא לטהור, בין עם ישראל לגויים וכולי, ככה תיתן לנו כוח לעבוד אותך וכולי. כן, המשך הברכה של אתה חוננתנו, כל ההוספה הזאת אתה חוננתנו. יש פה 3 דעות במשנה מתי מוסיפים אותה. לפי תנא קמא מוסיפים הבדלה, את אתה חוננתנו מוסיפים בכונן הדעת, כן, בברכת אתה חונן הדעת, דעת באמת קדוש בינה, אתה חוננתנו וכולי, ברוך אתה השם חונן הדעת. הלכה כמו תנא קמא, וכך אנחנו עושים היום. רבי עקיבא אומר לא, אומרה ברכה רביעית בפני עצמה, כלומר אחרי האל הקדוש לפי רבי עקיבא במוצאי שבת ומוצאי ימים טובים יש לנו ברכה, יש לנו תפילה לא 18 ולא 19, 20 ברכות, כן? יש לנו 20 ברכות לפי רבי עקיבא במוצאי שבת וימים טובים. אחרי אתה קדוש מברכים אתה חוננתנו השם אלוקינו וכולי וכולי וכולי, ברוך אתה השם המבדיל בין קודש לחול. ואז מברך ברכת אתה חונן אדם דעת כרגיל, כך דעת רבי עקיבא. רבי אליעזר אומר לא, רבי אליעזר אומר בכלל מוסיפים את זה בהודעה, כי זה אתה חוננתנו זה הבדלה שהיא כמו שבח לקדוש ברוך הוא, זה שהוא נתן לנו חוכמה ובינה להבין ולהבדיל בין טוב לרע, בין מותר לאסור, בין ישראל לעמים, ובין יום השביעי לששת ימי המעשה. כלומר זה נאמר כדרך של הודעה, לכן צריך להגיד את זה בברכת מודים. אז יש פה סך הכל 3 דעות. תנא קמא אומר שאומרים את זה בכונן הדעת, רבי אליעזר אומרים את זה במודים, רבי עקיבא אומר זה בכלל מוסיפים פה ברכה לכבוד ההבדלה של מוצאי שבת וימים טובים. עד כאן למשנה ב'. חזקים וברוכים, ניפגש בסרטון הבא.